אוקיי, אז אנחנו היום נתקדם לחלק המעשי, אחרי שני סרטונים שעשינו בחלק התיאורטי. ואנחנו נדגים היום איך למעשה יוצרים את כל סביבת העבודה של ה-SVN, את הריפוזיטורי, את ה-Workspace, נראה בעיות נפוצות, וכל מה שצריך כדי להגיע למצב של שאפשר להתחיל לעבוד עם זה. אוקיי. אז אני כרגע יש לי איזה מכונת לינוקס דביאן, במקרה הזה אבונטו, סליחה. אוקיי, ואני, דבר ראשון, לך ליצור את הריפוזיטורי, את הסביבה של הריפוזיטורי. אז מה שאני הולך לעשות, יש פקודה, יש ספרייה, אתם בוחרים ספרייה, צריך לבחור ספרייה עם הרבה מקום. הכל כמובן תלוי בכמות מידע שתצטרכו לאחסן. אז אני בחרתי ספרייה בשם data/data, יוצרים ספרייה פה, נגיד calc, אוקיי, נקודה calc, אני רוצה את מה שדיברנו, נגיד מחשבון, פרויקט המחשבון, נכנסים לcalc, אוקיי, נגדיר. אני יוצר פה שלוש ספריות, עכשיו אני אסביר מה זה הספריות האלו. מגדיר טרנק, מגדיר ברנצ'ס, מגדיר טאגס. אוקיי, מה זה שלוש ספריות האלו? זה פשוט מבנה עבודה שיעזור ויקל עלינו בהמשך, מה שנקרא best practices. ברנצ'ס, בואו נתחיל מהטרנק. טרנק למעשה זה אומר הספרייה המיין הראשי שכולם עובדים עליו, אוקיי? ואנחנו ניגע בסרטון הקרוב, אנחנו נתעסק, או שני סרטונים הקרובים נתעסק רק בטרנק. ברנצ'ס, מה זה אומר הטרנק הזה? הטרנק אומר, זה אומר זה הריפוזיטורי, לצורך העניין. אני אצור את הריפוזיטורי, אוקיי, בטרנק. לא בטרנק, אבל הריפוזיטורי עצמו הוא יכלול את כל הסביבה הזאת, אבל הטרנק למעשה יכלול את העותקים שהאנשים עובדים עליהם, העותק החי מה שנקרא. זה קצת מבלבל, אבל בוא נסתפק בזה. אוקיי, לברנצ'ס וטאגס, אז בוא נגיע בסרטונים כשזה יגיע לנושא הזה. הטרנק למעשה יכלול את הסביבה החיה שלי. אוקיי, בוא נוסיף, בוא ניצור את הריפוזיטורי, זו פקודה פשוטה. לפני זה אבל, אני אצטרך להזיז את הקלק, כי אני רוצה שהריפוזיטורי שיקרא קלק. אז אתם רואים, אם אני אצור עכשיו, אני רוצה לעשות svn admin, שככה יוצרים את הריפוזיטורי, create, קלק, הוא לא ייתן לי, כי ספרי הקיימת, הוא למעשה יוצר ספריות. אז אנחנו נזיז את זה לקלק. נו svn, ועכשיו מריץ את הפקודה הזאת, בואו נראה מה הוא יצר לי. רואים שהוא יצר ספרייה בשם קלק, ותראו מה הוא יצר, יצר פה מבנה כלשהו. עכשיו בואו נדבר קצת על כל דבר. הכל ספרייה מאוד חשובה, אנחנו ניגע בה הרבה. בהמשך זה הקונפיגורציה, svn serve. זה למעשה svn server, זה הדימון של ה-svn שאנחנו נצטרך להריץ אותו. הוא קורא את הקובץ קונפיגורציה ועושה דברים גם מפיו. קובץ הפסוד מכיל את המשתמשים, אוקיי, הוא מכיל, ה-svn version מכיל קבצים שלמעשה הם דואגים לכל הנושא של ה-authentication וה-authorization. מה זה authentication? authentication זה כמובן כ-credential, זה user password, במקרה הזה user password, אוקיי. אוטוריזיישן אומר מה אחרי שאוקיי, נגיד שמישהו נכנס ווידינו שבאמת הוא אותו משתמש באמצעות אותה סיסמה שהוא יודע אותה, אז פה אנחנו קובעים מה הוא יכול לעשות. אוקיי, הפסוורד הוא מכיל למעשה מידע על מי מותר לו לגשת, והאוטוריזיישן אומר מה מותר לו לעשות, ואנחנו ניגע בזה כמובן לא מעט בהמשך.
ספרייה מאוד חשובה, CDDB. אוקיי, פה למעשה אנחנו רואים את כל הבפנוכו, כל הלב של הסאב-ורז'ן. אתם רואים פה יש פה כל מיני קבצים, יש פה את ה-FS type. אתם רואים שזה 0, 0, הזכרתי את זה בסרטונים הקודמים, שזה יכול להיות או BDB, יענו ברקלי DB, או 0, 0, שזה אומר Based File System, שהכל מנוהל באמצעות קבצים. מה זאת אומרת? אם ניכנס פה ל-Revision, לדוגמה, CDRFs, אנחנו נראה פה Revision, קורא לזה 0. זה ה-Revision הראשון. אוקיי, Revision כרגע זה לפי מספרים. הם בעיקר לפי מספרים ומספרים שעולים. אז אתם רואים יש פה ספרה 0, אם נעשה מור אז נוכל לראות, אתם רואים שהוא יצר ספרייה, כל מיני דברים שהם לא כל כך חשובים לנו. אוקיי, אנחנו לא, בעיקרון אני רק מראה את זה, אני עובר על זה ויש פה כל מיני מידע, טרנזקציות, אנחנו נגיע לדברים האלה בהמשך בסרטונים המתקדמים יותר. בואו ניכנס לזה כרגע, אני רק רוצה שיהיה תחושה. אוקיי, הוקס, נעשה זה ספרייה שכוללת, לדוגמה יש פה פוסט. בואו ניכנס כרגע לכל דוגמה, זה אומר פה מה אני רוצה לעשות ברגע שאני עושה קומיט. אם אתם זוכרים, אני לא יודע אם הזכרתי את זה, אני חושב שהזכרתי בסרטונים הקודמים איך העבודה הבסיסית מתנהלת. אנחנו נחזור ל-Hook. זה אומר אחרי פעולת קומיט. פעולת קומיט זה שינויים שאני עשיתי ב-Workspace שלי. ברגע שאני עושה, אני שולח אותם על ידי פקודת קומיט, אני עושה SVN. קומיט, אנחנו נראה את זה עוד מעט. וזה שינויים שאני שולח. אז מה הוא יעשה אחרי הפוסט קומיט הזה? בואו ניכנס לזה. אוקיי, אז פה אתם רואים invoked after commit. אז אני יכול פה להכניס סקריפטים ולהגיד לו, נטו במקרה הזה אני יכול להגיד לו תשלח אימייל. אוקיי, יש פה פקודת פייתון, סקריפט של פייתון ששולח אימייל. אוקיי, ויש פה לוקס, אם אני רוצה לבצע נעילות בקבצים, אנחנו נראה דוגמה לזה אחר כך. ונזכרתי את זה שאם הקבצים הם לא טקסט בייס, אוקיי, שבדרך כלל סורס ה-SVN נועד להגן על סביבות פיתוח ועל במיוחד סביבות שהן מבוססות שורה טקסט, אז אנחנו נצטרך לפעמים לנעול קבצים. מדובר על סביבת פיתוח גרפית, אנחנו יוצרים קבצים גרפיים. אוקיי, זה פחות או יותר ריוויו על מה שהרפוזיטורי, איך הוא נראה. עכשיו אנחנו נעזוב שנייה את הרפוזיטורי, אוקיי, וניצור את הסביבות של המשתמשים. כשאנחנו יוצרים סביבות של משתמשים, מה אנחנו צריכים? אנחנו צריכים משתמשים, אז בואו ניצור משתמשים. בואו נקרא user, סליחה, לא user del, user end, נקרא לדורונס. אוקיי, בואו לא ניתן את כל הארגומנטים וזה, נסתפק בדיפולטים וניצור עוד user נוסף שנקרא רונס. אוקיי, בואו נלך, נוודא, ניתן סיסמאות לכל אחד מהם. אוקיי, אז נראה שזה נכנס. בואו נוודא שאנחנו מצליחים להיכנס, ניצור פה עוד קונקשן. יש לו, לוקח את הזמן שלו. תתעלמו מההודעה הזאת, זה הודעה של הפאפט שאנחנו נדבר עליו בסרטונים, אחרי עוד כמה סרטונים. ספידי, אנחנו רואים שאני בדורונס, סליחה, באום דורונס. הספרייה הזאת של נקודה סאבוורז'ן, אפשר למחוק. אוקיי, זה בגלל שהיה יוזר קיים, אז
אני אצטרך להיכנס למדור עולמי. פה, אם אנחנו כבר פה וראינו את השגיאה שהיא לא קשורה, זה שגיאה נפוצה מאוד בלינוקס, שהוא ממפה את היוזר נאם ל-UID. היה יוזר עם UID, היה יוזר בשם דורונס, וה-UID שלו היה אלף, אני מחקתי אותו ונשאר ה-UID. עכשיו יצרתי יוזר אחר, שה-UID שלו כנראה הוא לא אלף, ואלף ושתיים. אוקיי, אז אני למעשה אין לי גישה לספרייה הזאת. אז מה שאני יכול לעשות, במקום להתחיל למחוק דברים, להתחיל לעשות דברים מאחורי הקלעים, ללכת ל-ETC Password, כמובן, נראות. אותם זה טיפ שהוא לא קשור לנושא, טיפ של לינוקס. בואו נשנה את זה ל-1000. אוקיי, ו... לא צריך כלום. ואתם רואים שהשתנה עכשיו ל-1000 לדורונס. ועכשיו אם אני ארצה למחוק, אוקיי, כי הנקודה סאבוורז'ן, יש לי הרשאות, בוא נצא. אולי הספריות מלמטה, אוקיי, הספריות מלמטה, בוא נראה, סאבוורז'ן. קנות רמוב, בוא נשנה, בוא נסיר את זה מפה, ניכנס לדורונס, נעשה סאב ורז'ן, נחוק את זה פה. אוקיי, אז בוא נמשיך, בוא נספריה פה נעלמה, בוא נצא, נעשה לוגין מחדש מסודר. בסדר. אוקיי, אז יש לי פה ספרייה של דורונס, הום דירקטורי. סבבה. אני יוצר פה workspace, אמרנו זה היה. בשם קל, כשם הפרויקט. סליחה. עכשיו, אני רוצה ליצור את ה-workspace. איך אני יוצר את ה-workspace? אני צריך למשוך, אוקיי, להתחבר לטרנק, ליצור בונד. עם הטרנק, וזה עושים על נקודת SVN, checkout, CO בקיצור, או checkout. כאן אני יכול לרשום כמה דברים, אני ארשום שם file, real-time /, שזה אומר מקומית, אני יכול SVN, שאז הוא ילך למעשה לדימון של ה... דרך ה-SVN דימון, אני יכול לעשות SVN פלוס SSH, ואפשר לעשות HTTP, או HTTPS, בשביל זה אני צריך להתקין מודול של WebDAV ואין לי אותו כרגע. אוקיי, אז למעשה אני יכול להשתמש ב-SVN. בואו נעשה svn.time/. ו-SVN זה מאפשר לי, אם אני רושם פייל, אני למעשה עובד רק על המקומית. עכשיו, כיוון שהכל נמצא על אותו שרת, אז אני יכול להשתמש בזה בפייל. אבל לא, אני רוצה לראות במיוחד את ה-SVN, פה אני נותן את השם, נגיד localhost. בוא נגיד שזה לא יהיה localhost, ניקח את ה-IP שלו. סליחה. איתו, 0.222. ואם אתם זוכרים את הספרייה, זה היה בדאטה, קלק, טרנק. אוקיי, בכוונה אני הולך על טרנק. ואיפה? נקודתי. נקודה זה אומר פה, אני רוצה תיצור את ה-workspace כאן, בתוך קלק שלי, בתוך ה-home dir שלי. בתוך ה-home dir שלי. אני אקח את הנקודה. ו... שימו לב, URL doesn't exist. למה הוא doesn't exist? כי ה-SVN demon לא הרצתי אותו. אז הדימון לא למעלה, וגם
בוא נעלה אותו רגע. SVM, SER, מינוס. אוקיי, אומר, address already in use, can bind server, הוא מנסה לעשות bind לאיזה server, ל-3690. פשוט לוקח לו זמן, אני לא רוצה להיכנס פה לעניינים של TCP, already in use, גם כשהפרוסס יכול להיות למטה, אז... גם כשהפרוסס למטה הוא מחכה את ה-round trip time, למקרה שיש עדיין קונקשנים שהם פעילים, מעלה עכשיו, בואו נראה נסטאט מינוס אנט גרד מינוס 3690 למעלה, בואו נריץ את זה שוב. אוקיי, אז אומר לי SVN data calc trunk doesn't exist. למה הוא לא אקזיסט? עכשיו אנחנו רואים שהוא כן מגיע, אני מקבל פה הודעה אינפורמטיבית, כאילו מה SVN, הוא בדק, הוא אומר לי doesn't exist. אז בואו ניכנס ל-slash data, slash calc, ולמעשה פה אתם רואים שאני לא יכול לראות כלום, אבל אתם זוכרים שאת כל העץ, איפה יצרתי? את העץ יצרתי בקלק, נקודה no SVN. זאת אומרת, אני לא העברתי את כל העץ של התיקיות, הטרנק, ברנץ' וזה, זה כרגע בצד, אתם רואים, אין פה נקודה SVN, אין כלום. אז אני צריך למעשה לעשות אימפורט לכל הספריות האלה, לתוך הקלק האמיתי, מקלק נקודה no SVN לקלק. אז אני יכול להשתמש בנקודה SVN אימפורט. עכשיו בוא נעשה פייל לצורך העניין שנראה גיוון לדאטה. אוקיי, קלק טרנק ואיפורט, אולי פה אנחנו נצור את הקלק נקודה no svn ונריץ. כאן הוא אומר לי מה לעשות עם זה, Ctrl X ו-C container, נראה את זה הרבה. עכשיו אנחנו רואים שהוא הוסיף את כל הספריות. עכשיו בואו נראה בקלק מה אנחנו רואים. אתם רואים כאילו אין זכר לספריות האלה, למה? כי הוא מכניס אותנו עושה ב-DB, הוא מנהל אותם מאחורי הקלעים בשבילנו. אבל אם נלך ל-Refs, אתם רואים, הוא הוסיף פה עוד ריוויז'ן. אתם רואים, הוא הוסיף פה את המספר 1. אם אנחנו נעלה למעלה, אתם רואים שקומיטד ריוויז'ן 1, הוא עשה קומיטד בשבילנו, וזה האמור 1 הזה. אתם רואים פה את כל הספריות, הוא הוסיף אותם די או די או די. אוקיי, אז ככה זה נראה בתוך הריוויז'ן. אנחנו כמובן לא עובדים איתו ישירות, אנחנו עובדים בפקודות של ה-SVN, בקליינטים. עכשיו בואו ננסה לעשות צ'קאוט וליצור את הרפוזיטורי אצל דורון S, ועכשיו זה עובד. ננסה ls-la. אז למעשה אני רואה ש... אני מכיל את כל הספריות האלה. אוקיי, עכשיו, אז אוקיי, בסרטון הבא אנחנו נמשיך בדיוק.
דוגמה כדי להגיע למצב של עבודה.